כשהייתי ילדה האמנתי שגיבורי על מצילים את העולם, אבל מי אמר שאין כוחות על במציאות? אמא שלי אמרה שזה קיים רק בסרטים. אז היום אני, ג'וזף, אמה מיילו ואפילו ריו נבדוק את זה. כדי לקבל את ההתרוממות למעלה. לפעמים יש כל מיני גזים שעולים למעלה והם יכולים ליצור איזושהי משיכה. תשמע, אם אתה פשוט רוצה לנסות כי אתה מתאר את עצמך עכשיו. זה היה כולם לזור. זה קופץ, פנו את הגזרה, הכינו לי עוד גריון. חמש, אמבולנס. שלוש, שתיים, אחד. כפיים, לא נפתחו לי. נעבורת של הזקן. לא, אני יכול להטיס פורט. היא מחלק נשיקות דודו. המיתוס הבא שאנחנו הולכים לבדוק התחמקות. מאש חיה, או שראיתם במטריקס, אבל האם זה עובד בחיים? אני אתחמק מכל כדור, אני גיבור על מסורתי, גם בי לא יגע בכלל, אפילו טיפי טיפי טיפי. אז יש לנו עוד שפני הניסיונות, בואו נבדוק. אם את מוכנה, אמא? לא, איך להכניש לך ברור? 3, 2, 1. איזה התחמקות זאת הייתה? 2, 1. 2, 1. וואו, וואו, וואו. מיילו מתכונן. אני מוכרחתי. שתיים, אחד. וואו. ומיילו, שתיים, אחד. זה מאוד. מורה על שיכולת שיגור מטורפת ממקום למקום, כמו למשל וונדר וומן, פלאש, סוני. אני הולכת לבדוק את זה ברגע זה ממש. עבד? כן. עכשיו אני אשגר את עצמי לצד השני, הסתכלו. עכשיו אני הולכת לעשות לכם את האפשרות שאתם תשתברו אליי. אבל מה עם אבא? בוא נראה אם יש לו את הכוחות שלנו יש. בוא נראה אם אני מצליח לשגר את עצמי. שלוש, שתיים, אחד. המיתוס הזה עובד רק למישהו באמת גיבור על, לא למתחזים. בסרט שרק, שאיך נגיד את זה? לא נסיך יפה תואר. תסתכל במראה והיא פשוט מתנפסת. אז בואו נבדוק אם זה גם עובד במציאות. אתה ברוב חתיכותך נראה האם תישבר או לא תישבר המראה. זה לא עובד, פשוט חתיך מדי. הנה הבא בתור, בוא. בוא נראה אם אתה מנפץ מראות. מי שם פה שקמה על הבוקר עם הלוק שלה ביוקר לא אומר את המחיר? מנפץ לי כאלה, הוא מנפץ לי. ויש לנו את הנסיכה היפהפייה של המשפחה. האם היא תנפץ את המראה? תסתכלי למראה. וואו, וואו, יש לי צוצות במראה. מי רוצה להתקרב, לקבל קצת מהגלם הזה? טוב, אני חושבת שהמראה ראתה יופי כזה מימיה. אין מצב שהיא תתנפץ. מראה, מראה שעל הקיר. אני שווה, אני נפה, אני הורסת. המראה חושבת שאני צודקת. נשאר עוד אחד אחרון, בית משפחת הרס. פשוט יפה, מהמם, הורס, שובר את הלב. אני תופסת מרחק למקרה שיהיו פה שברי זכוכית. פיק כזה מורד לא שובר זכוכית. המראה לא מתנפצת, כל פיקס. סוכר, ידעתי שיש לי זה. עכשיו אני הולכת לבדוק האם כוח מאוד מפורסם של גיבורי על, הכוח להיות חזק במיוחד. אני הולכת לבדוק האם אני חזקה מספיק, אז יסתכלו לי. אז שניהם בפנים, מה שמוסיף עוד יותר לכובד, מעניין אם יתגייסו אליי כוחות העל שלי.
יותר חזק. בשביל זה אני שולח אותך לחדר כושר, לא הבנתי. יאללה, תנסינו. נגוע, תזיז את אותו, אני תקופו כבר מאתמול. הבאתי לך את הצוות, קדימה, תעזרי להם. היא רוצה לראות אם אתם מזיזים משהו. יותר חזק. כל אני צריך לעשות מובייל. האמת מורן, לא נעים לי להודות בזה, חששתי שזה מה שיקרה. הלכתי פה לחדר כושר, התכוננתי כדי להראות לך שדווקא כוח העל הזה עובד טוב מאוד במציאות. וואו, וואו, קל. למה אתה מפסיק? אהובים, אתם יודעים שזיהום גדול שפוגע לנו בכדור הארץ זה שימוש בהרבה פלסטיק, בגלל הזבל שאנחנו זורקים, ואפילו בגלל שימוש בחשמל. שליש מהזיהום בכדור הארץ מתחיל בבית, ויכול להיות כאן יותר טוב אם כולנו נעזור לשמור על כדור הארץ, כל אחד ואחת בבית שלו ובבית שלה. כדור הארץ הוא הבית שלנו. אני הולכת להכתיר אתכם עכשיו שומרים של כדור הארץ. אתם הולכים לשמור על כדור הארץ ולהתחיל פה בבית. בוא על מיילו, האם אתה מוכן לקבל עליך את המשימה להיות השומר של כדור הארץ? כן! גיבורת העל אמה, האם את מוכנה לקבל עלייך את תפקיד שומרת כדור הארץ והגלקסיה? כן! גיבורי העל, אתם מוכנים? כן! זה כל החברים של הבית, ומהיום אנחנו הולכים להיות השומרים שלו. פה יש לנו מוצרים ששומרים לנו על הסביבה, כמו שמפו רב פעמי עם בקבוק מילוי. ואני רואה שתקימה עם טובה, שלא תזהם את הסביבה. ועוד הרבה דברים אחרים. בואו נתגייס למשימה! אמא, מה את עושה? לא צריך לשתות הכלים לפני ששמים אותם במדיח. איך אפשר לחסוך? הרבה חשמל ומים. גיבורת העל של הבית. סגור. כביסה ב-30 מעלות חוסכת הרבה אנרגיה. צודק, מיילו. אמא, מה את עושה? יפה שברז פתוח שווה 10 ליטרים. 10 ליטרים? וואו, וואו. שיבורת של הבית. המיתוס הבא שאנחנו הולכים לבדוק הוא מסרט מאוד מפורסם, הלא הוא מרי פופינס. מרי פופינס הייתה בייביסיטרית שיכלה לעוף בעזרת המטריה שלה. את הולכת לנסות לעוף עם המטריה? גם אני טיפלתי ומטפלת בכמה ילדים. מי שיצחה לבדוק את המיתוס הזה של מרי פופינס זאת רק אני. אבל אמא, מה יקרה אם זה לא הצליח? מקסימום, עומד לכל על הראש, אז צריך לחפש לעצמך אימא אחרת. הכנתי את המטריה השחורה שלי. בואו נבדוק רגע את האווירודינמיות של זה. זה יכול לעשות את העבודה. אבל למה את עולה? אם היית רואה את הסר, היא נכפה לה ועל גרב המדרגות. אז החלטתי להפעיל את הסולם ולדמות את המדרגות. הלו, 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 ילד, תזוז מפה. אני רוצה לראות מי קרוב. ריו בא עם רכב חילוץ והצלה. זה, אמא תקפוץ עליך. הלו, רכב חילוץ להצלה, צריך להתפנות. הנה, הוא מתפנה, מפנה את השטח. האם אתם מוכנים? יש לי רעיון. אל תזוז. ובטח יותר קל ממרי פופינס. קדימה! היי, זו הייתה התרסקות מפוארת. אני דווקא ראיתי אותו מרחף לשנייה או משהו. נשבע לך שראיתי אותו מרחף. בדמיונות שלך אולי. הוא ריחף. זה היה פחות תעופה עם האפילו. המיתוס של מרי פופינס לא הוביל. שכחתם שגיבורי העלי יכולים גם לקפוץ בזמן. רוצה להראות לנו? כן. מוכנים? כן. וואו!